סליחה, באיזה קטע הבאתם את זה לפה? עזוב, אחי, שחק. להזכיר לך, אנחנו ניצחנו אתכם. נכון, ואז העליתם את הסרטון ליוטיוב. ומה הקשר? שבכל מקרה כל אחד עושה פה מה שבראש לו. נכון? טוב, רון, אני מבקש ממך יפה, תעיף את השולחן הזה מפה. איזה חצוף, הקפטנית שלך מדברת אליך. טוב, תביאו לי את הכדור הזה, בבקשה. תודה רבה. הכדור הזה מוחרם. Thank you.